שלום לכולם, איזה יפים אתם. יש. טוב, איתי. בר מצווה. מה זה, מבחן האומץ, איתי? מה ארגנו לך פה? נכון. אומץ חומץ. שתית אומץ חומץ? מה זה? ורעיון של מי זה היה? של הדודה. מקצוענית. של הדודה מהדוד. יאללה, שלכם. טוב, בדרך כלל מי שבלי ריתמה טיפה יותר מפחד, שתדעו לכם. הוא נראה לי גבר על זה. כן, הוא גבר על. אז אתם תישארו פה על הקרקע, ואני ואיתי נחרוג ב-200 קמ"ש, פה מעל העננים, יאיי! תביא פה אחד, יא מלך. אתה מוכן? תגיד. כן. מוכן לזה? יאללה, חיתן בראש. ביי! מלך! כן! תשמור עלינו, מה העניינים? איך אתה? וואו, מטורף! מטורף, אה? וואו. איזה חוויה? איזה איזה נו, נכון? אתה רואה את הכרמל? אתה רואה את את חיפה? המפרץ של חיפה. נכון, אחר כך, רחוק רחוק, אתה יודע מה זה שם? רואים אשכרה, לא שומעים. רואים בקצה? אשכרה. בוא נראה לחבר'ה אותנו, תראו את זה יופי. יאללה. נכון מהמם? כן. כן, וואו. תסתכל, אל תתפעל, בסדר, הכל טוב. רגע, נכון. אימא. הכל טוב. בסדר? תגיד להם ביי ביי, נתראה על הקרקע. ביי ביי, נתראה על הקרקע. יואו, איזה משקיענים אתם, אני לא מאמין, מה זה? וואו, מה קורה? מה העניינים? איך אתם? אנחנו מתרגשים. תודה. סליחה, אני תכף אתקשר אליי. תעמוד. יש! איזה ילד גבר. ילד מלך. פעם ראשונה שלך? תגיד, אתה בטוח? כן. לא עשית את זה כבר? אבל הוא התקבל, נכון? הוא בא לעבוד. אתה בא לעבוד פה איתנו. היידה! יא גבר!
מספר 1 אתה. וואו. מטורף. כן, מה הכי אהבת בכל הסיפור הזה? וואו, המצנח. כאילו כשפותחים את המצנח זה עפים כזה למעלה, וואו, זה גבר, מלא מזל טוב! תבוא שוב! ביי!